שלום תלמידים, היום אנחנו ממשיכים ללמוד את הנושא סטטיסטיקה, אבל הפעם חישוב ממוצע. בואו נתחיל עם שאלה. דנה קיבלה במבחנים בהיסטוריה את הציונים הבאים, 80 ו-95. מהו הציון הממוצע שדנה קיבלה במבחנים בהיסטוריה? כדי לחשב את הציון הממוצע בין שני הציונים, בין 80 ו-95, אנחנו צריכים למעשה לחבר את שני הציונים שלנו ולחלק במספר המבחנים שלה. כלומר, 175 שזה 80 ועוד 95, לחלק ל-2 שזה 87.5. כלומר, הציון הממוצע של דנה במבחנים בהיסטוריה הוא 87.5. כלומר, הדרך שלנו לחשב ממוצע, היא אומרת את הדבר הבא: ממוצע שווה לסכום הנתונים חלקי מספר הנתונים שלנו. מה זאת אומרת? בשאלה שלנו בעצם חיברנו את סכום הציונים של דנה במבחנים בהיסטוריה וחילקנו את זה במספר המבחנים שלה. כלומר 80 ועוד 95, וחילקנו במספר המבחנים שהם 2. עד עכשיו עשינו שאלה יחסית מאוד פשוטה בסטטיסטיקה בחישוב ממוצע. בואו נעלה קצת דרגה ונעשה שאלה טיפונת יותר מורכבת. השאלה אומרת לנו את הדבר הבא: להלן מתוארת התפלגות הציונים בכיתה מסוימת. ציון 7, 8, 9, 7, 6, 7, 8, 7, 7, 5, 8, 8, 8, 9, 7, 5, 7, 7, 7, 6, 6, 6, 9, 8, 5, 7 וכן הלאה. וביקשו מאיתנו לחשב את הציון הממוצע בכיתה. אני יכולה להתחיל לחבר את כל הציונים האלו, אבל זה מאוד מאוד מסרבל. אם אני אשים לב, יש פה ציונים שחוזרים על עצמם. נכון מאוד, הציונים שחוזרים על עצמם, שכל הכיתה קיבלה, הם בעצם 5, 6, 7, 8 ו-9. הם חוזרים כל אחד במידה ובכמות שונה. לכן, כדי לסדר את הציונים האלו, ושאני אוכל לראות אותם בצורה הרבה יותר טובה לעין, אני אסדר אותם בתוך טבלת שכיחויות. טבלת שכיחות. מעולה, טבלת שכיחות תמיד תהיה לנו מחולקת לשני טורים. המקרה שלנו מדברים פה על ציונים ועל מספר תלמידים. לכן אנחנו נחלק את הטבלה לשניים, וצד אחד יהיה ציון, וצד אחד, חלק שני יהיה מספר תלמידים. אנחנו נסדר את הציונים שלנו, שאמרנו שהתלמידים קיבלו את הציונים בין 5, 6, 7, 8 ו-9, אנחנו נסדר אותם מהציון הקטן ביותר עד הציון הגדול ביותר. כלומר, מהו הציון הקטן ביותר שלנו? 5, ואותו אנחנו נשים, נמקם אחריו 6, 7, 8 ו-9. עכשיו אני רוצה לדעת כמה תלמידים קיבלו את הציון 5. אני אבוא לשורת ההתפלגויות שלנו, ואני אתחיל למחוק את הציון 5. כמה פעמים הציון 5 מופיע? מעולה, הציון 5 מופיע 4 פעמים, ואני אכניס אותו לתוך הטבלה. הציון 6, אני אתחיל למחוק אותו. כמה פעמים מחקתי אותו? מעולה, נכון מאוד, מחקתי אותו 7 פעמים. הציון 6 מופיע 7 פעמים בשאלה שלנו. אני אכניס זאת לתוך הטבלה. ציון 7 מופיע המון פעמים פה. אני אתחיל למחוק אחד ואני אספור תוך כדי שאני מוחקת. ואני אקבל שהציון 7 מופיע 18 פעמים בתוך השאלה שלנו. כלומר, את הציון 7 קיבלו 18 תלמידים מהכיתה הזו. הציון 8 קיבלו אותו, נכון מאוד, קיבלו אותו 7 תלמידים. גם זאת אני אכניס לתוך הטבלה. ואילו את הציון 9, את הציון האחרון שלנו, כמה תלמידים קיבלו אותו? נכון מאוד, נשארנו בעצם עם 4 ספרות של הציון 9. והציון 9 מופיע 4 פעמים, וגם זאת נכניס לתוך הטבלה. זה אומר עכשיו שבעצם את הממוצע שאנחנו יכולים לחשב אותו קצת בצורה יותר נחמדה לעין, וזה אומר שעוד לפני שנחשב את הממוצע שלנו, מה אנחנו יודעים? תמיד שאנחנו מקבלים טבלה של שכיחויות, מהו ה-X שלנו, נושא המחקר שלנו? נכון מאוד, נושא המחקר הוא יופיע תמיד בסמיכות לאיזו מילה? למילה התפלגות או ממוצע.
איפה פה בטבלה, בשאלה, מופיעה לנו המילה התפלגות? נכון מאוד. ומיד לאחריה, המקרה הזה, יופיע לנו המילה ציונים. לכן, הציון הוא יהיה ה-X שלנו, נושא המחקר על מה שהשאלה מדברת, ואילו מספר התלמידים יהיו ה-F. לכן, הציון הממוצע שלנו של הכיתה, אנחנו נוכל לחשב אותו בצורה הבאה, כלומר 5 ועוד 5 ועוד 5 ועוד 5, כלומר 4 תלמידים, 4 תלמידים קיבלו את הציון 5, ועוד 6 ועוד 6 ועוד 6 ועוד 6 ועוד 6 ועוד 6, 7 תלמידים קיבלו את הציון 6 ועוד 7. אני יכולה להמשיך ככה עד שאני אסיים, לדרך מאוד מסורבלת ולא כיפית. אבל אם אני אשים לב, הציון 5, כמה פעמים קיבלו אותו? 4 תלמידים, ואני יכולה לכתוב זאת בדרך מקוצרת. כפל היא דרך מקוצרת של חיבור. לכן 5 כפול 4 ייתן את אותה תוצאה כמו 5 ועוד 5 ועוד 5. לכן אני יכולה לרשום את הממוצע בדרך הבא. הציון מספר 5, כמה תלמידים קיבלו אותו? נכון מאוד, קיבלו אותו 4 תלמידים. ואני יכולה להגיד שזה בעצם 5 כפול 4, ועוד מה? ועוד הציון הנוסף שלנו שהוא 6, כפול, כמה תלמידים קיבלו אותו? נכון מאוד, כפול 7, ועוד הציון 7, כפול מספר התלמידים שקיבלו אותו. נכון מאוד שזה כפול 18, ועוד הציון הבא אחריו שזה יהיה 8, כפול מספר התלמידים שקיבלו את הציון 8. נכון מאוד שזה 7, ועוד 9 כפול 4, שזה מספר התלמידים שקיבלו את הציון 9. ואת כל זה אנחנו נחלק במה? נכון מאוד, אני צריכה לחלק את זה במספר הנתונים שלנו, והמקרה הזה זה מספר התלמידים שלנו. כמה תלמידים יש לנו פה בכיתה הזו? נכון מאוד, כדי לחשב כמה תלמידים יש לנו בכיתה הזו, אני צריך לחשב 4 ועוד 7 ועוד 18 ועוד 7 ועוד 4. ואני אקבל שכל השורה הזו, חיבור של כל השורה הזו בלבד, ייתן לנו את המספר 40. כלומר, מספר התלמידים שלומדים בכיתה הזו הוא שווה ל-40. לכן אנחנו נחלק את כל השורה שלנו ב-40. אני קודם כל אחבר את שורת המונים שלנו, 5 כפול 4 ועוד 6 כפול 7 ועוד 7 כפול 18 ועוד 8 כפול 7 ועוד 9 כפול 4 במחשבון, ואנחנו נקבל שזה 280. רק לאחר מכן אני אחלק ב-40 ואנחנו נקבל שהממוצע שלנו שווה ל-7. כלומר, מה הנוסחה שלנו שמופיעה לנו בדף נוסחאות לחישוב ממוצע? הנוסחה מופיעה בדרך הבאה, x1 כפול f1 ועוד x2 כפול f2 ועוד כל שורת ה-x'ים שלנו כפול ה-f'ים שלנו, לחלק ב-n. מי זה n? n זה בעצם כל שורת ה-f'ים, f1 ועוד f2 ועוד כל ה-f'ים. כלומר, הציון הראשון כפול מספר התלמידים שקיבלו אותו, ועוד הציון השני כפול מספר התלמידים שלו, לחלק במספר התלמידים. מעולה תלמידים. עד עכשיו למדנו בעצם לחשב ממוצע. כל הכבוד.